היי, ברוכים הבאים עוד פרק בוועדת המעקב, מורח מיוחד, יואב רבינוביץ', מה מתחילים? איפה היה העניין הזה בלי הסאונד? אז לא עושים את זה. מה, אנחנו בלייב, היי, שלום! ברוכים הבאים עוד פרק של ועדת המעקב עם יואב אמירן, יואב אמירן לא יכול להגיע היום, כי הוא עדיין נמצא בעצרת התמיכה בביבי נתניהו. הוא כזה נאמן לראש הממשלה, שהוא עדיין שם, אפילו שהוא לבד. אבל אני פה, מנחה אורח, בואו אספר לכם קצת על עצמי, השם שלי הוא סמיך כהן. אני מהעתיד, כפי שאתם יכולים לראות. זה חולצת וינטג' שאני קניתי בעתיד, עברות וינטג'. ואני בעיקרון גר בעתיד, ומביאים אותי כל כמה זמן להנחות פה לתוכנית, ואני בסדר עם זה, כי החיים שלי לא כזה טובים בעתיד, אז אני בסדר עם ללכת לפה כל כמה זמן. אני לוקח את המסע לעבר, או כמו שאתם קוראים לזה ההווה, ואני כאילו סבבה עם זה, אתם יודעים. לא כיף בעתיד. ואיתי כאן היום, האורח המיוחד, אם כבר מדברים על העתיד, זה כוכב טלוויזיה מהעתיד. אהלן. יואב רבינוביץ'. כן? סוג של משהו כזה, אני מניח. וטעים? בעתיד זה... כאילו, יונתן אמירן, ברוך השם? כן. כן, בעתיד זה מאוד פופולטי. ואכלת, כאילו, יונתן אמירן, כן, משחק, כיף. אכל שם גם משהו טעים? עוד משהו טעים ראיתי? לא? חוץ מזה? או שזו התמונה היחידה שלו? נראה לי התמונה היחידה שהוא... הוא אכל את הקיבה הממולט הזאת, הוא לא אכל? הגיס. הגיס, כן. לא, הוא לא אכל הגיס. למה? שהיה שם, הוא לא אוהב. הוא לא, הוא יודע? הוא ניסה? לא. הוא לא אוהב איברים פנימיים ודברים דוחים, כאילו. כן. הוא אוהב דברים דוחים בקטע של מזון, כאילו, מגעיל, אבל שומני, בקטע שומני, לא בקטע של דוחה, כמו שיואב אוהב. כמו שיואב אוהב. יואב אוהב, בוא נדבר על זה, יואב אוהב איברים פנימיים. כן, יואב אוהב איברים פנימיים. אבל תלוי איזה, האמת שיש דברים שיותר קשה לי לאכול. כמו מה? אתה יודע מה, באיברים פנימיים, אני לא יודע, אתה מגדיר אשכים כפנימי, כי זה די חיצוני. די חיצוני. אבל אני חושב שהם מגדירים את זה, הם, אני מדבר על אנשי הבשר, מגדירים את זה כפנימי. אנשי מה? לשון, אני לא יודע, אנשי השמאל. כן, השמאל. אנשי השמאל מגדירים את הבשר ככה. לשון? אתה לא אוהב לשון. לא, אני לא יודע, אבל אם היית מגדיר את זה כפנימי. מוח, אני לא אוכל. מוח זה בעתיד. כי במוח יש מחשבות. כן, לא, בעתיד אנחנו אוכלים הרבה מוח, כי זה עוזר לנו לדעת מה אנשים... אבל כאילו יונתן אמירן לא היה אוכל. לא, יונתן אמירן לא אוכל. אתה אבל סמיך. אבל אני, כן, מת על מוח, ים, ים, ים. אוקיי. אז אשכים אתה לא אוכל. לא, אני לא אוכל אשכים. לא, מה שאני שמעתי. לא, אשכים של הודו. אשכים של הודי לעומת זאת. איזה אשכים של הודי? חומר אירוטי, נו. מה? אשכים של הודי, נו, לבוא להודי, לעשות לו איצ'י גידנה ולאכול אותו ביצים. מה זה? מה זה מה זה? אתה התחלת עם הבדיחה הזאת, זו בדיחה על הומואים. אתה מהודים אבל. כי הודו והודי, יש אשכי הודו, אז אני אשכי הודי. ואני לא חושב ש... אנחנו עושים פה דקונסטרוקציה של ההומור בתוכנית. לאופי הודו יש אשכים. אתה מביא קומיקאים לעשות דקונסטרוקציה. מה מצחיק בבדיחה הזאת בעצם, אתה אומר לי? אז אתה אוהב, אבל כאילו, איזה איברים פנימיים אתה כן אוהב, יואב? אני מאוד אוהב שקדים. אתה מכיר שקדים? לא, לא שקדים. אכלת פעם שקדים? לא. אתה בכלל לדבר איתך, מדבר מעניין, משהו, לעצור. כי אני יכול לעשות משהו כזה. זה כזה, רואים את זה הרבה... היית בטורקיה? לא, אסור לנו, בעתיד. אוקיי, ויונתן אמירן? לא, טורקים, אסור לבקר בטורקיה בעתיד, לישראלים. אוקיי. בסדר. קיצר, אז הקורוצ'ו הזה, זה פשוט מעיים שמולאים בכל מיני איברים פנימיים, וזה מתבשל על המנגל כל היום. ואז מורידים חתיכה, שמים בבגט עם עגבנייה, חותכים את זה, זה היסטר. וואו. וכוס? כוס זה לא איבר פנימי. למעשה, כוס, אני לא מבין איך כוס בכלל מוגדר כאיבר. כוס הוא חור. הוא ההפך מאיבר. הוא חור, הוא זה. כל השאר... איפה שצריך להכניס את האיבר. אמרנו כבר את המילה הזאת עם התוספת די, אבל כל הקונסטרוקציה הזאת, אתה יודע מה, אולי זה כוס, בסדר. כמו פי הטבעת, פי הטבעת זה הפי. אוקיי, אתה יודע מה, אז כן, זה כן איבר, אני לוקח בחזרה את מה שאמרתי. טוב, טוב מאוד שלך איזה חזרה, יואב. אבל אנחנו לא פה רק בשביל לדבר על אכילת כוס וטחול. למרות שאני הייתי מאוד שמח לדבר על זה שעות. אבל יואב, אתה היית האורח השני באי פעם ועדת המעקב. באמת? כן. זו מבוכה אדירה. מבוכה, כן. וכמה התקדמנו מאז? וואו, תראה איזה סט. שמע, יונתן,
אתה ראית? מי? סליחה, סמיך. סמיך, כן. אני מת לשאול אותך שאלה רגע, סמיך. כן. ותענה לי מה יונתן היה אומר. מה יונתן? למה אתה עושה את החרא הזה? ואני שואל אותך, כי אני נכנסתי לפייסבוק לפני שבאתי לפה כדי להבין באמת מה המשמעות של זה. כן. אתה ראית כמה, אתה העלית היום סרטון קדימון לזה, שאני השתתפתי בו. שאתה השתתפתי בו, כן. אתה ראית כמה views? לא הרבה. מה זה לא הרבה? views, לא לייקים. ברור שאתה לא עושה לו שייר, לך תזדהן. אתה ראית כמה views, לא לייקים. כן. כמה? תן מספר. 18 משהו כזה. כן, זה המספר, אתה ראית. התעניינת, 18 views, 18 views זה אפילו לא אנשים שבטעות ראו את זה. לא. זה כלום! כלום, אין לדבר הזה כלום. נכנסתי לעמוד שלך, 112 לייקים לעמוד שקיים כבר של יונתן אמירן. וואי, איזה בדיחה, נמאס! כל התוכנית עושה, כן, דבקי, האפס. זה כבר כמה זמן אתה עושה את זה? הייתי פה השני. שנה? שנה ושל חודש. עכשיו הייתי אומר, אתה מתאמן לקראת איזה משהו, אבל כלום! אני מגיע לפה, אין פה כלום, שום שיפור. אתה עדיין שותק. שעה בין בדיחה לבדיחה, לא יודע מה אתה רוצה להגיד, אני לא מבין, אין פה חשיפה, אתה לא עובד על זה. לא, אני מה? הוצאתי ממך רגש. סוף סוף. אז יואב, אז... אני פשוט, אני אגיד לך למה אני לא כועס עליך, אני כועס על עצמי, כי אתמול שלחת לי תודה שלשום לבוא לפה, וחוסר נעימות פשוט הביא אותי לכאן, ואני גמור. ואני עייף, ואין לזה משמעות, למרות שיש לזה משמעות מסוימת. הייתי אתמול בתוכנית הבוקר, שאתה ראית, יונתן ראה, כי הוא עבד, וואי, נורא, הוא עבד בתוכנית הבוקר. פשוט תגיד שאני תוכנית הבוקר, אני צריך להערב את יונתן מזה. אוקיי, אז הייתי בתוכנית בוקר אתמול, והייתה חוויה של התנהלות בריאיון. זה, עשית גם להם את זה שם, את כל הקטע הזה? לא. התחלת לצעוק לקובי מרפץ? אבל גם הייתי באיזה פודקאסט לא מזמן וגם תקפתי אותם. שמעתי. זה שטנץ, מסתבר שיש לי שטנץ, כי אני לא יודע מה לעשות, אז אני תוקף. תוקף. אז תבין שזה הכל פסיכולוגיה שלי. אבל הבנתי שאני גרוע מאוד ברעיונות. אני גרוע כי אני נלחץ מכל הסיטואציה הזאת של המצלמות, אני לא עצמי, אני לא אומר דברים באופן קוהרנטי, כמו שאולי אתה שם לב עכשיו. פה אני מרגיש טיפה יותר בנוח, כי אין לזה שום משמעות. שום משמעות. אז אמרתי, אולי בכל זאת אני אשיג מזה לפחות את החוויה הזאת שיש לייב, ואני צריך להיות ברעיון. אז אולי אני משיג מפה משהו, ויש לזה תועלת. אני שמח מאוד. אבל אתה, כלום, אתה לא משיג מזה כלום. נמרוד משלמים לך? כן. אוקיי. כי באמת לך אין מזה כלום. יואב, אז כמו שלא השתנה פה הרבה, אבל ישנה הרבה בחיים שלך מאז הפעם האחרונה שאתה התארחת. יפה מאוד. אתה עושה... לא, אז אולי כן השתנה. סליחה, דיברתי מהר מדי. אתה עושה רעיונות ומתעניין בן אדם 100%. כן, מאוד השתנה. הכל שונה. לא, כי רציתי להגיד שאין בזה שום היגיון שאתה מביא לפה קומיקאים ואתה עושה דמות והם צריכים להיות הסטרייטמן, ואז אתה שואל את עצמך מה המשמעות, למה לעשות את זה. אבל הנה, אתה שואל אותי שאלות, ואני צריך לענות, ואתה מתעניין. אז האמת שזה פלטפורמה מעולה לקומיקאים לבוא ולדבר על עצמם. כן, מעולה. מצוין, תוכנית מעולה. נמרוד, תעשה את זה בחינם, כי פה לומדים. ברגע שכאילו קצת מחניפים ליואב, אז הוא ישר כזה... מתחפים. פשוט אתה אמרת, יש שינוי בשנה האחרונה. כי עכשיו יש לך תוכנית טלוויזיה. אין לי תוכנית טלוויזיה, אני בתוכנית טלוויזיה. כן, אבל היא שלך. היא לא שלי. אתה כאילו, יש לך את הפרצוף הגדול שלך. כן, הפרצוף הגדול. הארוך, לא גדול. אגב, אני נראה, זה לא בפרסונה, אני מזוקן היום, מסיער, איזה זקן אבות, אה? לא. לא, בכלל לא. לא כזה, לא. הלוואי והיה לי זקן כמו שלך. את כל השאר אני לא רוצה. את כל השאר, ממש לא. הייתי לוקח בכיף. אבל הטרייד אוף, לא. לא, חס וחלילה. זקן כן. אז כן, איך זה להיות בתוכנית טלוויזיה, ברשת טלוויזיה? כיף. גדולה כזאת. נחמד מאוד. כן? אנשים עוצרים אותך ברחוב, כזה אומרים, היי, אתה... התחילו ממש עם שם. היי, אתה זה מהטלוויזיה, למה אתם שונאים דתיים כל כך? לא, בינתיים הדברים הטובים. בפייסבוק כזה. אבל ביומיים האחרונים פתאום התחילו. אבל עד אז לא. מלא סקס? לא. כוס? מלא כוס? אני יוצא עם מישהו. פשוט כוס, צף כזה. פתאום מרגיש שזה שאלות אמיתיות, ואז פתאום מבוכה הגירה. זה כן, כוס צם, אבל כן, אהבתי, דווקא אהבתי. ככה זה, אוקיי. אני אפסיק לחלק לך ציונים, זה גם מפגר. טוב. מי אני שחלק לך, אני חושב שאתה סטנדאפיסט. אז אני חושב... חבר'ה, סטנדאפיסט מעולה. אני לא סטנדאפיסט. יונתן אמירן. יונתן אמירן. הדמות שלו, הוא חרה בדמויות. דמות מעולה, איש מעתיד. מה? וואו.
תוכנית, כן. אז ברכות, אז... תודה רבה. אז בואו נדבר אקטואליה. אתה לא רוצה, אגב, אתה יכול לשאול דווקא שאלות, אתה יודע, שואלים, אני הולך לרעיונות האלה, לתוכנית, וכאן שואלים שאלות, אני לא אתן ציונים גם למראיינים, אבל שואלים את השאלות הכאילו הכי כלליות של למה לעשות תוכנית ברשת. מה, דווקא אתה, בוא, תן. בוא, אני ספר פתוח, או שאתה רוצה לדבר על אקטואליה. אפשר לדבר על אקטואליה. לא כזה רוצה לדבר על אקטואליה, אתה יודע. אז בוא, נדבר הומור, זה התחום שלך. וזה אתה הכי מבין. אני מעט... של יונתן אמירן. פאק! בעתיד, אגב, אין תוכניות טלוויזיה. בעתיד, עכשיו אין. אני אומר לך, אני בתוכנית טלוויזיה, אפס התייחסות. אני כמו הרפש הכי נמוך בה. אני אותו בן אדם שהייתי לפני חודש, לא כי אני צנוע, כי אני אפס. אני כלום ושום דבר. בעתיד, הכל רואים דרך העיניים. יש לנו כזה... דבר כזה פה בעין שאומרים לנו. קרנית. כן, כל... לא מה שהתכוונתי, יש לנו כזה משהו מושתל פה במוח, שאנחנו רוכים לראות טלוויזיה בעיניים. ו... זה נחמד. אני מנחה תוכנית בוקר? בעתיד? בעתיד, אתה. אתה... אני... אתה לא בעתיד, סליחה. אני לא בעתיד. אתה לא נמצא. כמה רחוק אנחנו מדברים? או שזה כאילו כל העניין... בואו נשאל שאלות אישיות יותר מדי. היה לך תוכנית בוקר, אבל מתישהו? הנחית יחד עם... אני לא יודע אם אנחנו מדברים. אתה כאילו מספר בדיחה או שואל אותי שאלה? לא. אני לא מבין את האינטונציה. אז היה לך תוכנית בוקר מתישהו? אגב, חיטתי עכשיו באוזן בטירוף, פשוט כי אין משמעות ל... אין, אני יכול לעשות את זה. אין לזה שום משמעות. אני יוציא, אני אסתכל אם יש פה משהו. אז יהיה לך... אין, חבל. חבל. בעתיד יש לך תוכנית בוקר. נו. אתה מכיר אותה עם אמא של אור עזריה. היא הקו-הוסט שלך. צ'רלה. צ'רלה. צ'רלה עזריה. וזו תוכנית מאוד מעניינת, אתם מדברים על מתכונים ודברים כאלה. אוקיי. פיטנס. מעולה. מעולה. טוב, אז אקטואליה. אם פה מדברים על אור עזריה, אור עזריה, אני לא יודע מה קרה השבוע, כי אני מעתיד. אז הם צריכים להגיד לי. אגב, לא עזר לי הדבר... כי בשבילי זה לא אקטואליה. בשבילי זה עבר. כאילו, היסטוריה. אוקיי. אז לא עזר לי, הוא נכנס לכלא השבוע. מה עמדך על זה, אה? יופי. מר סטירה, סטירה בטלוויזיה. אבל הנה, עכשיו אני עושה נונסנס. פחות סטירה, אולי סטירה יותר כללית כזה, על ענייני חברה, לא על... אתם לא עושים כאילו חיקויים של לא עזר לי בתוכנית? אתה לא ראית את התוכנית? אני לא, לא ראיתי את התוכנית, מה? מה? לא ראית? לא, אני מעתיד. יונתן ראה? יונתן ראה, כן. אה, איזה חמוד. לא, לא מעתיד את זה. יונתן ראה, הוא ראה חלק, הוא ראה... כן, הוא ראה, מה שיש בפייסבוק הוא ראה. כן, בדיוק. הוא ראה. אז כן, לא רזריה, מה אתה חושב? יופי, שיהיה בכלא, ואם ירצו לתת לו חתינה שייתנו, אין לי... מה היינו לו, חתינה? חתינה, חתינה. חניתה. לא יודע, דבר אפילו! לא יודע, זה פשוט נושא, משום מה, הנושא הזה, יש הרבה נושאים שלא מעניינים אותי, אבל זה... אני אגיד לך דבר אחד שנשאר עם המשפט של אור עזריה בעתיד, שלא זוכרים את כל הסיפור הזה, מכפת וזה. הקרע, שסע בטח נשאר עדיין? לא, לא שסע, לא. הזקן של צ'רלי עזריה? צ'רלי עזריה, כן. אז נהיה אופנה מאוד גדולה בעתיד. אוקיי. כאילו שחור לבן, שחור לבן כזה כמו פסנתר. למה, הוא עושה שם פסים? כן, הוא עושה, יש לו לבן, שחור לבן, שחור לבן. אבא של אור עזריה, צ'רלי עזריה? הוא עושה פסנתר? יש לו סוג של פסנתר כזה שם, הוא מעבר חצייה. לא, אבל זה במקרה, זה לא בכוונה. אבל זה נראה, בעתיד כולם התחילו לעשות את זה בכוונה. לי התקופה, התקופה מביכה בתיכון, שהייתי הולך ככה עם לבן, שחור לבן, כמו... באמת? צ'רלי עזריה, כן. לך או ליונתן אמירן? בתיכון של העתיד. תפסיק. אין יונתן, לא בא. קונספט לא כזה מסובך. אבל משעמם. אז כן, זה כמו, בשנות ה-80 היו לובשים כזאת, אני קראתי, שהיו לובשים כזאת עניבת פסנתר, זה בעתיד, עניבת פסנתר של העתיד, זה קאנט של צ'רלי עזריה. מאוד אהבתי את הרמה הזאת, כן. עוד נושא, היה השבוע, יצרת תמיכה גדולה בראש הממשלה שביבי נתניהו, כי יש עכשיו כל מיני חקירות כאלה נגדו. נכון. שמעת על זה? כן. חוקרים אותו וזה. השאלה שלך היא מה אתה חושב על זה?
זה כמה... זה מה שאתה רוצה לשאול. מה אתה חושב על זה? כן, כי אתה... אולי, אתה יודע, בוא, בזה אני אעזור לך. אולי אעזוב את כל השאר. בוא, אני אנסה לפתח איתך את הרעיון. את המנגנון הזה של לשאול שאלות. ניקח נושא פוליטי. כמו החקירות של ראש הממשלה. להתעמק בו ברמת הכותרת. זה בסדר, הכותרת. אני לא יודע, אני מעטן, אני לא מכיר את הסיפורים האלה. ותחלץ, ושיונתן יחלץ משם. וואו, איזה מתיש. איזו שאלה על הכותרת. האם זה שהוא תוקף את התקשורת פוגע במוסד הדמוקרטיה, משהו. הוא תוקף את התקשורת? הוא תוקף את... לא, אבל עכשיו אתה שואל אותי שאלות עובדתיות. זה לא שאלה שמעניין לשאול אותי. כל מקרה, רק רציתי להגיד, שזה מאוד מעניין כל נושא הזה של חקירות, כי כמובן, חקירות בסופו של דבר, אני מעתיד, יכול לספר לך, בסופו של דבר, חקירות פעילו את ראש הממשלה, בנימין נתניהו. באמת? לא, אני לא אותך! הוא עדיין ראש ממשלה בעתיד, הרחוק שממנו אני באתי, הוא סייבורג, או ביבורג. אוקיי. לא מצחיק. סליחה, לא ידעתי ש... ביבורג, לא מצחיק, למה אמרתי את זה? בכל מקרה, כן, הוא עדיין ראש ממשלה בעתיד, אבל מה, ראית בעצרת? אם הייתי בעצרת? לא, לא הייתי בעצרת. לא תמכתי בבנימין נתניהו בעצרת. למה לא? קודם כל, זו עצרת שהייתה סגורה לדעתי לחברי ליכוד. אוקיי. ואני לא חבר ליכוד. לא חבר ליכוד. תשובה טכנית די טובה. די טובה, כן. ואני לא תומך בראש הממשלה. מה? כן, כן, אני לא רוצה פה לתת איזו אמירה פוליטית, כן? אבל אני, יואב רבינוביץ, לא תומך בבנימין נתניהו. ראש הממשלה. כן, החלטתי לצאת מהארון ולהגיד את זה. ולא אכפת לי מה יגידו. החלטת לצאת מהארון ולהגיד את זה. כן, גם להגיד שאני הומו וגם שונא את ביבי. אוהב זין, שונא את ביבי. זה הסלוגן שצריך לחירות הבאות. אוהב זין, שונא את ביבי. אתה רץ בעתיד, אתה מנסה להיכנס לפוליטיקה. זה טוב שאני רץ בפוליטיקה, אני עושה... כי זה מה שתמיד רצית לעשות. אוהב זין, שונא את ביבי. לא, זה לא מה שאני רציתי. אתה לא עובר את אחוז החסימה. אוקיי. אבל אני נהנה מהתהליך החסימה. כן. רגע, מה? משהו עם תחת. ככה אתה קורא למין הומו זיזאי תהליך חסים, אה? כן. כי אתה חסלו. עכשיו, אולי. בשביל הבדיחה. אוקיי. או גגים, אפשר חסימה בפה, מה שאתה רוצה. נו, איזה משחק קטן. מנסה, מנסה איתך. הנה, הנה, אתה זה בדיוק מה שרציתי לעבוד עליו, להיות מצחיק בשידור חי. אוקיי, מעולה, מעולה, אני מקבל משהו, מקבל משהו. אז ביבי באמת אומר שהתקשורת והשמאל... בעתיד אגב, אסור להגיד מה שאמרת עכשיו, כל הדבר הזה, אני לא תומך בראש ממשלה, אני אוהב זין וזה. וואו, העתיד הוא דיסטופיה פשיסטית של מדינת ישראל. כן, זה המבט המקורי שלי לכל הדבר. ועוד בחדשות נתניהו השבוע, או שבוע שעבר בעצם, בראנו תוכנית שבוע שעבר. כל כך זה עם יאיר נתניהו, אה? מה הקטע איתו? מה הקטע איתו? מה הקטע? אני לא זוכר, אני מעתיד. אתה רוצה שאני אספר לך? לא, מה שיודעים יהיו בעתיד, כמובן. אני אספר לך את האקטואליה פשוט. לא, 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 אני אגיד. זה תוכנית רעיונות מצחיקה דווקא. מביא מישהו, הוא פשוט מספר מה שקרה השבוע. כן, כי המנחה לא יודע. כן, הוא מעתיד. לא, אבל אז הוא לא אסף את החרה של הכלבה שלו. תשמע, זה לפני כבר שבוע, לא? כן, אבל היה לו תוכנית שבוע שעבר, אז מה... אז אני כאילו את כל השאריות. תשמע, קרה השבוע, כאילו, הקטע עם ביבי הוא קטע די גדול. אגב, אתה יכול להביא מה שקרה היום. היום, שמעת מה קרה עם אמנון אברמוביץ'? מה קרה? שהתקשר אליו איזה חקיין וחיכה את אהוד ברק. כן, האמת היא, זה מוביל אותנו לפינה שלנו, שיחת טלפון מפתיעה. וואו. זה פינה חדשה שאנחנו עושים. סתם, לא, נראה לך. חבל, היה יכול להיות נחמד. זה, כן, לא, זה קרה לך פעם שמישהו התקשר לך בטלפון ואמר שהוא מישהו אחר? וכאילו עבד עליי? כן. כאילו, אה, יואב, זה... אני לא יודע אם מישהו עבד. זה אריה? בוא, בוא, מה אתה... זה... וייספד. אני הייתי עושה את זה פעם אפילו כשהייתי בצבא, אז התקשרו למפקד שלי, אמא שלו, ועשיתי כאילו אני הוא. וזה עבד עליה. והיא האימא שלו. ועשיתי מין חיקוי מפקד מאפן כזה, של אימא, מה קורה? והיא כזה, ילדים! אז זה עוזר לך עכשיו עם כל החיקויים בתוכנית. וגם עבדתי על אבא שלי שאני הבוס שלו. וואו.
כן. זה סוג של... זה אני יודע לחכות בוסים. בוסים, כן. כן, עשיתי לו... אני עושה לך עכשיו כאילו בתוכנית, עם החיקויים שאתם עושים, עם ה... אתם עושים, אתה עושה את ביבי בתוכנית, נכון? אתה בא כזה, רבותיי ורבותיי, מה קורה? זה אני ביבי, כן, זה אני ביבי. נפיל את התקשורת, אהבת? אני גם מכניס סאבסטנס. סאבסטנס. ועוד משהו שבוע, ארי הרו. אריה, הנה, יפה! נו, מה קרה עם אריה הרו? הוא רוצה להיות עד מדינה. מי? אני חושב שהוא רוצה, אבל הוא הולכת, כן. כן, הוא חייב. הולכת להיות עד מדינה, כן. מה אתה חושב על זה? מה אתה חושב על עדי מדינה? מה אתה חושב על זה? מת על השאלה, ועכשיו גם לקחת את זה לעוד יותר כללי, למרות שזה דווקא היה. בסדר, מה אני חושב על זה? מה אתה חושב על עדי מדינה? האם צריך שיהיה דבר כזה בכלל? אם צריך? אם אתה רוצה להיות עד מדינה? אני לא רוצה להיות עד מדינה, אבל האם צריך עדי מדינה? זה שיקול של עלות תועלת בנושא של המשפט הפלילי. אבל האם היית רוצה להיות עד מדינה? לא. אם הם מציעים לך כזה, היי, אם יהיה לנו פרטים, כאילו, על אריאל וייסמן, אולי... למה לנקה אותי? לא תלך לכלא, וזה... למה שאני אלך לכלא? על מה שאתה ואריאל עשיתם, ואז... תראה, אם אני אהיה עבריין, אז אני ארצה להיות עד מדינה. כי אתה לא רוצה להיות בכלא. נכון. אני לא אחזיק שם. לא, אתה לא אחזיק שם. אני לא אחזיק שם. אגב, לא כי אני חלש פיזית, גם, אבל... פסיכולוגית. כן, אני ממש... אני אכנס לדיכאון, אני סתם אהיה בדיכאון. אף אחד אפילו לא ירצה לאנוס אותך, זה כזה מבאס. למה? למה לא? מה אתה מנסה להגיד? לא, שום דבר לא. אתה לא חושב שירצו לאנוס אותי? לא, זה לא מה שאמרתי. זה קצת מעליב. לא, לא. מכל האנשים בכלא אותי לא ירצו לאנוס? לא. אני לא חושב שאני כל כך מכוער. אתה מבין, רק מזה אני אכנס לדיכאון. אני לא שם בכלא. מה זה? למה אף אחד? אז כן, ארי ארו. נו? זה שם מצחיק זה. מה זה ארי ארו? ארי זה אריה. אוקיי, זה לא כזה מצחיק. הוא לא יפני? הוא דתי לאומי מאמריקה. כן. הוא היה ב... לא זוכר איפה הוא היה בצבא. מה אתה עושה? מצאתי משהו, זה נראה לי, זה טישו. פשוט אין משמעות, אתה מבין שוב, אני אומר לך, אין משמעות. תוציא מהכיס שלך דברים. אין משמעות. תניח את זה על השולחן. מעולה. טוב, יואב, אחרי שהייתה תוכנית מאוד פרודקטיבית עד עכשיו, דיברנו הרבה על אקטואליה ו... כן, ושאלת אותי מה אני חושב על זה, כן. אבל עכשיו הגיע הזמן לפינה האהובה, שבעתיד זה המשחק הזה, הוא משחק הכי גדול ומשמעותי בעולם. אנשים מתים במשחק הזה, אבל פה זה רק פינה בתוכנית שבעד מרכב יואב אמירן, מובה. ארץ עיר! וואו, איזה פתיח. מת על זה. טוב, יואב, הפעם השנה שלך פה שחק ארץ עיר, אתה מתרגש? סתם, יאללה. אז ארץ. יאללה, איזה חרא של אורח. ארץ, אוקיי, מה? אתה צריך לתת לי א', ב', לא? לא, לא. זה דיקונסטרוקציה. ארץ. וואו, ארץ יפן. כי אמרו יפן, יאללה. עיר. שנגחאי. וגם משחקים ארץ עיר! וואו! איך נהנית במשחק? בעתיד, זה אחלה, אחלה משחק. יופי! יופי! כן. נושא אחר. כן. זה קצת פיסת רכילות שסיפרו לי פה בעבר. אוקיי. שוב, אין משמעות, זה כמו חדר ריק. אתה יכול לספר מה שאתה רוצה, אתה יכול לספר רכילות אמיתית. רכילות. מתברר שסילבן שלום וג'וי נכנסת שלום, הם נפרדו. כן, הם הולכים להתגרש. מה אתה חושב על זה? מה אני חושב על זה? סבבה. אגב, מה שאני חושב על זה באמת, שכנראה זה מראה שגם אם הוא לא הטריד מינית, או חס וחלילה אנס, שגם חס וחלילה הטריד מיני. הוא כנראה היה עם נשים אחרות. כנראה יש דברים בגו של זה שהוא הולל מינית, ואולי יש דברים בגו של זה שהוא תוקף מינית. וואו, איזה שפה, איפה כזאת, דברים בגו. בגו. בעתיד לא מדברים ככה, בעתיד כולם כזה, קל. אומרים הרבה קל בעתיד, זה דאב דאב. שים דאב. יופ. אז מה אתה אומר, היית עכשיו מנסה אולי? תמם. עם ג'ודי? היית... לא רוצה אפילו... איך... לעשות...
אנחנו אנשים שונים. להציג את עצמך, מה קורה? אני רם, אני בטלוויזיה עכשיו. עם הטיקים האלה. יש לי בעיה. מה נשמע, אולי את יכולה לתרום כסף ל... אנשים ממנו. בעתיד אגב, מה שקוראים ג'ודי וסילבן, ג'ודי נכנסת לפוליטיקה כמובן. אוקיי. ולא לפוליטיקאי. אין לזה משמעות. בדיחה גרועה, אין לזה משמעות. אני יכול לספר את זה לחברים שלי, הכל בסדר. אבל זה טוב, כי אני במתח של המצלמות ומנסה בדיחות, לפעמים לא מצליח. לפעמים לא מצליח. אתה עושה עדיין סטנדאפ, יואב? מה זה? אתה עושה עדיין סטנדאפ, יואב? לא, אני לא עושה בכלל. למרות שאני בא לפה ביום ראשון לעשות איזה משהו. וואי, טוב שנזכרתי. זהו, וואי, צריך לשים ביומן. אבל לא, אני לא עושה כל כך, אבל אני צריך לחזור לעשות. איזה שם מוזר זה סילבן. כן. כי הוא משהו צפון אפריקה. אגב, סילבן שלום, קודם כל, אבא, אתה רוצה בטריוויה? כן. אבא של סילבן שלום היה הבן אדם הראשון בארץ שנרצח באירוע פלילי, אם אני לא טועה. וואו. הוא היה בנקאי, והיה שם שוט בנק. נראה לי בבאר שבע, אם אני לא טועה. והוא הבן שלו. אתה יכול להגיד. די מגניב. אני חושב, אני פשוט לא בטוח. לא, אף אחד לא יפה. כן, כמובן, אני לא בטוח. וסילבן שלום עצמו, טוב, לא, הוא פשוט מאוד אקדמי, יש לו שני תארים שניים לדעתי. זה מפתיע אותך. לא, אבל... כי אתה חושב שהוא טיפש כזה. אני? סילבן שלום? כן, כי אתה אומר כזה, תראו אותו, טמבל כזה. אני שאתה אומר את זה. אוקיי, אתה כזה... אני אומר שסילבן שלום הוא ממש חכם. מזרחי טיפש כזה, אתה אומר זה, כי אתה שונא את העדה המזרחית. אני? כן. אני לא שונא אותה, אני חש ניכור אליה. אבל גם אין כזה דבר עדה מזרחית, אבל בסדר. העדה המזרחית. העדה הזאת, יש להם מזרחים. טוב, יאללה שיהיה. קיצר, הוא גם רואה חשבון, גם יש לו במנהל עסקים, לדעתי הוא גם למד משפטים, אבל הוא לא עורך דין. אם כבר מדברים על המנהל משפטים, אתה למדת משפטים, יואב. בוא נדבר, אף אחד פעם לא שואלים אותך על זה. כי אף אחד לא שואל אותי כלום, אני לא מעניין. איך תספר לנו על זה? זה היה שעמום טוטאלי. ולמה אתה עורך דין עכשיו, יואב? למה אני עורך דין או למה אני לא? למה אתה לא עורך דין? כי הצלחתי לברוח למקצוע שהוא כיף. זה לא כיף להיות עורך דין. לא. אני כל הכסף אבל, תחשוב על זה. נכון, יכול להיות ש... כוס. לא, כסף. כל הכוס הזה. כסף, כן. יכול להיות שהיה יותר כסף, אבל זה הסיוט. לא הייתי נשאר גם בלי קשר למה שאני עושה עכשיו. סיוט. תשובה אמיתית. איזה עורך דין היית רוצה להיות? לא רוצה להיות עורך דין. אני לא רוצה להיות עורך דין! די! סתם, עורך דין, הייתי רוצה? לא, פשוט לא הייתי רוצה. איזה עורך חשבת שתהיה? אני חשבתי שאני עורך... כשנכנסתי למקצוע, חשבתי להיות עורך דין פלילי. קיבלתי 73 בעונשין, ואז החלטתי לא. אוקיי, זה אומר. לא חשוב, כן, בסדר. פרק רע. אני חושב שדווקא... טוב, אתה יודע מה? אני לא יכול לדעת, לא ראיתי שום דבר אחר. נכון. כמו כולם. לא, זה גם לא כל כך מתאים לפורמט של פייסבוק. אף אחד לא יישב ויראה את הדבר הזה. אגב, אבל בחללית יש לזה... אתם יודעים כמה צופים יש לזה עכשיו? אתם יודעים? למי שזה כתוב? בדיעבד אתם תדעו? כן. מתי? תתקשר... איך זה הגיוני? כמה צופים היה בשעה 8:30, אתה יודע? זה דווקא מעניין האמת. זה המון! מה? 700 אלף? וואו. מה זה? אולי יש לזה משמעות. אוי לא! יואב, מה עם כל הדברים שעשית? דיברנו על מזרחים וזה... כן, אמרת שאתה שונא אותם. לא, חצי חצי. והוצאת דברים מהאף. מהאוזן. לא הצלחתי להוציא. בוא נה, 700 אלף זה הרבה אנשים. זה בחודש. בסדר. טוב, בכל מקרה, כמה עוד זמן יש לתוכנית? אין זמן? יש לך שאלה לעתיד לפני שאנחנו מסיימים? שאלתי כבר אם אני אמחה תוכנית בוקר. עוד אחת, יהיה פה טוב? לא. מעולה. מעולה. טוב, זה היה עוד תוכנית של ועדת המעקב. תודה רבה, יואב. תודה רבה. סתם. כן, אני לא יונתן. זה היה טוב.